שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השישי ל-13 באפריל 2019. איך השמיים מתנהגים אליכם? כאן אני מדבר על מה שקורה במרומים ואיך שהוא משפיע על כל בני, על בני כל המזלות. אז מה יש לנו בשמיים הפעם? השמיים יוצאים מהאופי הדגיגי שלהם, לטוב ולרע. קיבלתי איזושהי תגובה כועסת השבוע על כך שאני מדבר הרבה פעמים על דגים באופן שלילי. אז כך, קודם כל, אני מתנצל לכל מי שתפס אותי ככה מתייחס אל אחד הארכיטיפים באופן שלילי. אתם צריכים להבין שכשאני מתייחס לדברים באופן שלילי, כנראה שזה לא רק הדגים שמעורב שם, כנראה שיש שם גם אספקטים נוספים שהם יותר מאתגרים. דגים בהחלט יכול להיות משהו חלומי. אבל כמו של טיבו של כל חלום, או שאנחנו מביאים את המציאות אליו ומגשימים אותו, או שהוא נותר בגדר אשליה. וזאת הבעיה הגדולה עם דגים, שאנחנו הורגים ברמה של הריגה. זה לא משהו קונספטואלי, משהו שהוא הרבה יותר קדום למילים, משהו שהוא יותר טהור, יותר אמיתי, פחות מושחת, פחות מעוקצה אולי ממה שה התרבות האנושית הביאה את העולם להיות. אנחנו זוכרים את התום, זוכרים את האידאה, את האוטופיה שהייתה פעם לפני שהושחתה על ידינו. אנחנו יוצאים מהזמן הדגיגי הזה ונכנסים לזמן שהוא ככה מבקש מאיתנו יותר לפעול ולהתעמת דווקא אל מול הדברים שעצרו אותנו בעבר, שלא יכולנו להם בעבר. אנחנו נכנסים לשבוע שבו השמש תתקרב יותר ויותר, קודם למרובעים שבתאי, אחר כך למרובעים פלוטו, קודם המעצורים ואחר כך הטרנספורמציה. וזה יקרה בסוף השבוע, ואנחנו נרגיש את זה לכל אורך השבוע. אנחנו בשבוע שבו מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, יעזוב את נפטון, השולט של מזל דגים, וטוב שכך. היכולת שלנו לאבד בתוך איזושהי בועה, היכולת שלנו לא להבין לאן הלך הזמן, או להיות באיזושהי פסיביות, שום דבר לא זז קדימה, התחושה הזאת הולכת ונגמרת. ובמקומה, ונוס אלת האהבה פוגשת את נפטון. ונוס הרבה יותר שמחה בחברתו של נפטון, הרבה יותר טוב לאיתו, והיא יכולה בעצם להוציא החוצה את כל הרומנטיקה ותחושת החיבור מחדש אל מי שאני נמצא איתו במערכת יחסים. בין אם זה עם עצמי, בין אם זה עם העולם, ובין אם זה עם בני אדם אחרים. אז יש איזושהי אופוריה שיכולה להיכנס פה, איזושהי רומנטיקה שיכולה להיכנס פה, ואיזושהי זיקה לתחושה הזאת של החיבור. שאולי עבדה עם הזמן, עם היומיום, עם החברה המודרנית. להתחבר חזרה לטבע, להתחבר חזרה לאהבה, להתחבר חזרה למקור הפחות מושחת של כל הדברים האלה, שמתוכם אני שואב או שואבת סיפוק. ממה צריך לשים לב בזמנים האלה? שאני לא מייפה דברים יותר מדי, או אנשים שנכנסים לתוך החיים שלי יותר מדי, שאני לא מתעלם או מתעלמת, מדברים שזקוקים לשינוי, לטובת ההרמוניה, לטובת השמירה של הבועה הזאת, שאני לא נתקלת או נתקל באשליה. אני קיבלתי הרבה תגובות על כך שאני מקצר את הסרטונים בזמן האחרון. רוב התגובות היו מצוינות. חלקכם מאוד לא אהבתם את זה בלשון המעטה, וחשבתם שזה עושה את הסרטים לרדודים יותר. אז לא, פה אני פשוט מצמצם לכם את הדברים בצורה הכי ממוצאת שאני יכול, ומשאיר לכם לעשות איתם עבודה. יש הרבה אסטרולוגים שנותנים תחזיות ארוכות בהרבה, ופה אני מנסה דווקא להיות שונה מהם ולתת לכם את מה שאתם צריכים לדעת במספר דקות. מה עוד קורה לנו השבוע?
מרקורי כוכב התקשורת יעשה משושה לשבתאי ביום שני. זה מצוין לעסקים, זה מצוין דווקא ללקיחה של הסכמים קדימה, של נושאים שהם יותר אסטרטגיים קדימה, לעשות את השלב הבא, לשים עוד אבן בחומה, או עוד עצם בשלד, מה שנקרא. ואז ביום רביעי יש לנו את המרובע הראשון של השמש לשבתאי, יום חמישי מרקורי כוכב התקשורת עושה משושה לשבתאי, עושה משושה לפלוטו. כל התקשורת שלנו לקראת יום חמישי ולאחר יום חמישי, בשלושה ימים לפני, שלושה ימים אחרי, הופכת להיות יותר אינטנסיבית, יותר חוקרת, לא מסתפקת במידע שנמצא על פני השטח בלבד. בעצם יש פה אפשרויות לגילויים חדשים, לתובנות יותר עמוקות. זה זמן מצוין לדבר על דברים שנמצאים מתחת לפני השטח ולפתור אותם בצורה הרמונית. מה שכן, באותם זמנים בדיוק, אותו מרקורי יעשה גם מרובה ליופיטר. יופיטר מרחיב ומגדיל הכל, ולכן אנחנו יכולים לדבר הרבה. בואו נחשוב מה היינו רוצים להגיד, כי אנחנו לא רוצים להגיד יותר מדי. אותו יופיטר נכנס השבוע לתנועה אחורית, הוא ישהה בה במשך מספר חודשים וייצא ממנה לקראת סוף השנה. כשיופיטר נמצא בתנועה אחורית, כמו כל כוכב שנמצא ברטרו, הזווית שבה אנחנו עובדים עם הכוכב הזה משתנה, אנחנו רואים דברים מנקודת מבט אחרת. ופה מדובר על התרחבות, מדובר על ידע, מדובר על חוכמה, מדובר על מזל. דברים בחודשים האלה לא יקרו כמו שאנחנו חושבים שהם יקרו. ההתפתחות, ההרחבה, המזל יכולים דווקא להגיע נקודות לא צפויות, מנקודות שהן לא הגיוניות לאיך שהכוכב הזה פועל בדרך כלל. ולכן פה אנחנו צריכים יותר לשים לב מה אנחנו אומרים ואיך אנחנו אומרים את זה. זה טוב להגיע עמוק, אבל אסור לנו להגיע עמוק מדי. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו רוצים לחזור למעלה, מתישהו. שבוע מצוין, במיוחד בסוף השבוע, גם להעמיק ולבסס מערכות יחסים קיימות. ונוס לא סתם תשהה בקרבת נפטון, היא גם עושה משושה לשבתאי, והמשושה הזה לשבתאי יכול להגיד, הנה הגיע הזמן באמת להבין כמה חשוב הקשר הזה בחיים שלנו, ולתת איזושהי משמעות חיצונית פה בעולם לחשיבות הזאת. בין אם זה אירוסים, או פשוט שאנחנו החלטנו שאנחנו יוצאים קבוע, או פתאום הקשר הופך להיות מונוגמי, או פתאום אנחנו מגיעים לתובנות שמאפשרות לקשר הזה, בין אם הוא מונוגמי ואקסקלוסיבי או לא, להיות משהו הרבה יותר קבוע, עוצמתי ויציב בחיים שלנו. זה יום שיכולים להיות בו יום שישי, יכולים להיות בו קצת קונפליקטים, גם גברים ונשים. בכלל, השישי שבת שמגיעים אלינו, יום שישי ה-12 ויום שבת ה-13, יכולים להיות קצת מדי דרמטיים. השמש תעמוד במרובע לפלוטו ביום שבת. שימו לב לא להגדיל דברים שבעצם הפרופורציה שלהם היא לא כזאת אסטרטגית בחיים שלכם. אתם יכולים להתעלם ממנו, אתם יכולים להחליק אותם. אל תשתגעו על זה, מה שנקרא. מה עוד קורה השבוע? אז ככה, יום ראשון, מהערב, השמיים מקבלים צבעים יפים, יש הרבה משושים בשמיים, משושה בין הירח לוונוס ונפטון, ואחר כך משולש לשבתאי, משושה למרקורי, תוך כדי יום שני, ומשולש לפלוטו. באמת זמן מצוין לעשות עם עצמנו משהו. לקחת את מה שהתבשל לנו בפנים, הירח, במשך כל הזמן הזה, ולהתחיל להזריק אותו החוצה. יש פה הצתה מחודשת באיזשהו אופן של הזהות שלנו, הירח שלנו. זה גם מתקשר לירח החדש שהיה לנו השבוע, ירח חדש בתלה, ועוד במרובע לאותו שבתאי פלוטו. זה חודש חדש שמתחיל שהוא לא קל. הוא מאוד מאתגר את הזהות שלנו. אנחנו צריכים להבין מי אנחנו מחדש. אנחנו צריכים להרים את המגן ואת החרב המרסיאליים שלנו ולחזור למאבק או לחזור להתאמצות, להתמודד מול המעצורים והשינוי. פלוטו שבתאי, או יותר נכון שבתאי פלוטו.
אז ראשון בערב, שני, הם ימים מצוינים להצתה המחודשת הזאת, לקיול המחודש הזה. ושימו לב ביום שלישי שאתם לא הולכים מהר מדי קדימה, כי הירח יהיה בדיוק על מאדים. שימו לב גם מהאגרסיות ובכלל מהאנרגיות הזכריות שיש בכולנו באותו יום, כי זה יום שהוא ידוע לשמצה, שבו אנחנו יכולים להיות ריאקטיביים מדי, לוחמניים מדי, או שהעולם יכול להיות כזה כלפינו. שימו יותר לב בדרכים וכשאתם עובדים בבית, ואם העולם הוא כזה איתכם, תשפחו על זה מים, אל תחזירו את זה, אל תחזירו באש גם כן. יום רביעי יכול להיות קצת מתסכל, אני מבקש לשים לב למצב רוח שלנו ולתחושות הערך העצמי שלנו, לא להיות שופטים חמורים שלנו ביום הזה, דווקא להתרכז באהבה ובסיפוק ובמה שיש, להסתפק במועט או בפשוט. זה היום שוונוס תהיה במדויק בצמוד לנפטון, ולכן גם שהיה בטבע ביום הזה, או בכלל התחברות לכל משהו לא אנושי ומתורבת, אלא יותר פראי ויותר טבעי, הוא מצוין באותו היום, גם לרוח, גם להשראה. וזה היום גם כן שאותו אדון יופיטר מתחיל לנו אחורה. יום חמישי הוא יום קצת רגיש, לשים לב שאתם לא פוגעים או נפגעים יותר מדי, בלי פרופורציה, באחרים. ויום שישי, בעיקרון יופי של יום, יש את המגבלות על התקשורת שצריך לשים ביום הזה, לא לדבר יותר מדי, כפי שאמרתי קודם, ויום מצוין לבסס בו יחסים. הערב, או הלילה יותר נכון, טוב לאינטימיות וסקסואליות, אבל דיר בלק, לא לריב, כי אנחנו יכולים להיות מאוד רגשניים בזמן הזה. ויום שבת, מצוין לתקשורת, מצוין לנסיעות, רק אמרתי, בלי יותר מדי דרמה. ואורך רוח, אורך רוח זה גם חשוב ביום שבת ה-13. אז אני מקווה שנהנתם, ואם אתם רוצים להצטרף למחזור החדש אל קורס המתחילות המתחילים באסטרולוגיה התפתחותית שהולך להיפתח מיד אחרי פסח, ביום ראשון אחרי פסח, אני חושב שזה יוצא 28 לאפריל, אז אני מאוד מאוד אשמח שאתם תצטרפו אלינו. הקורס כרגע במחיר אביב מיוחד של 2,890 ש"ח במקום 3,300, אם אני לא טועה, מדובר ב-15 מפגשים של שעה וחצי כל אחד דרך המחשב שלכם בבית, מאיפה שתהיו בעולם, אתם לא צריכים שום ידע קודם באסטרולוגיה, ולאחר הקורס הזה, חברות, חברים, אתם תדעו לפתוח מפה לבד, יהיה לכם ידיעה אינטימית של הארכיטיפים, ואני מקווה שאתם תהיו שם איתי. תודה שאתם צופים, תודה שאתם מגיבים, ותודה שאתם מפיצים את הסרטונים האלה. שתחיו הרבה, שתשגשגו, שיהיה לנו שבוע מצוין. נתראות.